זה מה שרוצים. תשמרי לי. נכון, מי אמרת תשמרי לי? אני שמעתי תשמרי לי. הנה, את אמרת תשמרי לי. את אמרת תשמרי לי. ולא זה מי תשמרי לי. בואי לי, תדאגי לי. כאילו מדובר עכשיו. איך הוא נחר אותך? במסעי דרינקס, מלאה בחרה. כמה חמושות וטוב. שוברות על המסעית הזאת. כאן אחד לא יגידו לבדרך את הדבר הזה. שוברות? איפה הגעת? היי, יש לי גם פה מסע שאם אני שובר, ראה את זה לחורה. חזרה. אמרו שאתה מגיע. That's